היי, זאת אנג'לה, והי למי שמכיר מכיר רק את הידיים שלי מסרטוני הדרכה. מי שלא נמצא איתי הרבה זמן אז לא פגש אותי פה מעולם אולי, כי אני באמת רק לעיתים רחוקות עושה סרטונים שאני מראה את עצמי. בכל מקרה, אתם יודעים שאני נורא אוהבת סיבות למסיבה, ובאמת בסיכום של החודש הזה הגעתי למסקנה שיש לנו מלא סיבות למסיבה, ואז המצאתי לנו מסיבה. היום בבוקר קיבלתי מלא מיילים מכל מי שעושה מבצעים לסוף השנה, ואמרתי וואלה, גם לכם מגיע. גם אתם איתי כבר מלא זמן, ויש לנו ממש סיבה לחגיגה. אז קודם כל, הצלחנו למצוא את המתכונת שבה הסטודיו לא נסגר. זאת אומרת, שני חבר'ה שעושים אותי הרבה זמן, בני וקרן, לקחו על עצמם להמשיך את הסדנאות כדי לאפשר לכל אלה מכם שרוצים להגיע לקורסים מתמשכים ואו סדנאות חד פעמיות, להמשיך ולהפעיל את הסטודיו, וזה עובד מדהים, וממש התרגשות ענקית. אז זה סיבה גדולה מאוד למסיבה, כי תיאורטית הייתי אמורה לעמוד כאן עכשיו ולהגיד, חבר'ה, סיבה למסיבה זה שסגרתי את הסטודיו. אז הנה, גם עקבתי את הדרך שבה אני שומעת על בריאותי, וגם הסטודיו ממשיך לעבוד לטובתכם. סיבה למסיבה עוד יותר גדולה וענקית, כי כשאנחנו בדיוק סוגרים 6 חודשים של קיום הקורס האונליין, ובקורס האונליין משתתפים בו זמנית עשרות אנשים מכל חווי הארץ, באמת מכל קצוות הארץ, ואפילו פה ושם אנשים מחוץ לארץ משתתפים בקורס שלנו, עשרות רבות של רייטים נוצרים באופן עצמאי. זה אומר שאותו חלום שהיה לי ועבדתי עליו במשך כל כך הרבה זמן התגשם. אנשים עובדים דרך המחשב שלהם, עם התוכניות הדרכה שלי, ויוצרים לעצמם רייטים מקרטון. עכשיו אני יודעת שחלק גדול מכם מתלבטים, ובצדק, זה בהחלט לא מתאים לכל אחד, אבל כל אחד מכם שממש רוצה ולא מסתדר לו, כי זה רחוק לו, כי זה יקר לו, כי לא מסתדרים לו את זמנים, כי יש לו זמנים רק מאוד מאוד מסוימים. זה נכון, זה דורש מכם לגייס משמעת, חייבים משמעת, כי גם אני לא ממש מסוגלת לעבוד הרבה מול המחשב. אבל מי שממש ממש רוצה, שתדעו שיש לכם ערוץ שהוא גם זול, והוא גם זמין, והוא גם נותן הרבה יותר מבחינת רייטים, כי אנחנו כל חודש עושים רייט חדש, עשינו כבר שולחנות וכיסאות לילדים וכברות ושידות כאלה ושידות אחרות, והחודש הזה, שזה הפרויקט השישי, אנחנו הולכים לעבוד על קורסה שהיא פרויקט ממש ממש של מתקדמים, ואני ככה בהתרגשות גדולה, אבל זהו, אנחנו יוצאים עם זה לדרך. בקיצור, אז יש לנו מלא סיבות למסיבה, והחלטתי ככה מהר, ספונטני, מה אנחנו עושים, מה אנחנו עושים, אז הנה הצעה שלי. עוד שבוע מתחילה 2013, אז לכבוד תחילת השנה של 2013, מה שאני מציעה ל-13 מכם, שימהרו והזדרזו, רק 13 בלבד, כי אתם יודעים שאני פותחת את הקורס הזה להרשמה רק פעם ב3 חודשים, אבל עכשיו, 13 בלבד, שימהרו והזדרזו, יקבלו את זה ממני בתנאים מאוד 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 מיוחדים, תהיה אופציה להצטרף לשנה בתשלום אחד, או לשנה בתשלומים. כרגיל, אפשר תמיד לצאת בדרך, למי שיוצא בדרך משלם את המחיר הרגיל. זאת אומרת, אין לכם מה להפסיד. מי שיקפוץ על המציאה הזאת ויקח אותה, אז אין לכם שום דבר להפסיד, כי אתם פשוט תקבלו מחיר מוזל, וזהו. אם תמשיכו, תהנו מהמחיר מוזל, אם לא תמשיכו, תקבלו מחיר רגיל כמו כולם, והכל פועל רק לטובתכם. ובנוסף, לכל אלה מכם שלא יודעים איך זה יעבוד להם ורוצים לבדוק, רוצים לעשות וכן הלאה וכן הלאה, השבוע הזה, רק עד סוף השבוע, עד סוף שנת 2012, אני הולכת לפתוח את ההדרכה הראשונה, שהיא הדרכה לשולחן קפה, שאני בטוחה שכל אחד יכול לעשות אותה, אבל היא תהיה פתוחה רק לשבוע. זה אומר, בא לכם? עכשיו, תדליקו ותיכנסו. כל יום אני פותחת סרטון, אתם תקבלו את הסרטונים העיקריים של הבנייה. זה קורס לא מאוד מאוד מורכב, הוא מורכב בעיקר בשלושה סרטונים עיקריים שהם של בנייה, ואתם תקבלו אחת ליומיים, זה יהיה פתוח למשך שבוע בלבד. אז זאת ההזדמנות לכל מי שרוצה לנסות, לטעום, להתרשם וכן הלאה, ולקבל בחינם ממני הדרכה לבניית שולחן, ומהשיטה הזאת אפשר לבנות כל מיני שולחנות, תעשו פעם ראשונה בדיוק כמו שאני מדריכה את זה. אז זהו, מי שרוצה להצטרף לקורס, יהיה לכם השבוע עכשיו, מתחת לסרטון הזה, יהיה לכם תנאים מאוד מאוד מיוחדים, במחירים מיוחדים שהם רק לשבוע הנוכחי הזה, ומי שרוצה ליהנות מהדרכה הראשונה בחינם, תהיה פתוחה במשך השבוע הקרוב, עד סוף השנה, שתהיה לכולנו שנה נהדרת. ביי.